הוא עוצר את הכדור, מכין לביתה, מעביר אחורה אל התאומים על פריטי. הם כמו חומה לא חדירה, הם חדים אבל תוקפנים. אולפו בניטס רוצה את הכדור, הוא ממש גמיש כמו סל בין המוטות. הכדור עובר קדימה אל פארקלי הקוריאני, הוא רשקת בהתגלמותו הקשר הזה. מסירה מפקיעה לקורדובה המטולטל שמשגר מסירה ארוכה אל החלוצים שבראשם עומד לוקו, שהוא ממש פואטיקה בתנועה. מסירה קצרה אל בטו, השחקן הכי קטלני בכל היבשת. בטו מרים את הראש ורואה את הקפטן שלו חופשי, האחד והיחיד שאין שני לו, החבר שלי קאבי, שנותן קצצה ואומר את השואל המתאמץ ישר לתוך הרשת. למי אכפת? החולצות שלהם לא יפות. אה, תסתכלי, זה חדש. כן. אולי גם תיתנו לי לבעוט בכדור? אה, אתה רוצה לשחק איתנו בכדור? לשחק! מוכן? אוו! היי, חנון, אני מדבר אליך. רוצה לשחק איתנו? מולי עומד אלוף כדורגל השולחן המפורסם. הוא לא מסוגל אפילו לומר לי שום מילה, הוא ביישני. נראה אם אתה יכול לגבור על הכי טוב. לא. אה, אתה מפחד. קדימה, נו, תשחק. די, עמדאו, נו, תשחק איתו. אתה מוכרח, בשביל הבר, אתה מוכרח לשחק איתו. עמדאו, תשחק איתו, תשחק איתו, תשחק איתו, מוכרח. קדימה, נו, אני לא נהיה יותר צעיר. עמדאו צריך להתרכז, גרוסו. איי, אתה מאמנת של האלוף? נו, תכניס את הכדור עוד פעם. אוי, הוא כפוא כמו פסל. החוצה לחלקות שוב בהתקפה, זו הולכת פיצוץ של מהלך, הנה זה מתחיל, גמירו מימין, מעביר לסחיו. גול! 3-0 החוצה לחלקות! בחייך, נו, עמדאו. איי, עמדאו, אפוח קטן ומסכנון, אתה רוצה לבכות לי עם התרנגולת? איפה עם התרנגולת? שכם עושה לקונצלו, קונצלו זה חוכה, עוד סופר גול של האלוף! לא! לא!
תיקו. אבל אין דבר כזה תיקו בכדורגל שולחן. לא רוצה, לא צריך.